נתחיל בסתא דשמיא בעניין של הפרשה. פרשת בו מדבר על שליטת הזמן. השליטה על הזמן או השליטה של הזמן. בפסיקתא רבתי על הפסוק החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכל חודשי השנה. כידוע שחודש ניסן, חז"ל דייקו, החודש הזה לכם ולא להם. העולם נברא בתשרי, כך גם מוזכר בתיקונים, מה זה בראשית? באלף תשרי, נוטריקון, אפילו זה יותר מנוטריקון, זה אותיות, באלף תשרי נברא העולם, בראשית זה יש אלף תשרי, באלף תשרי נברא העולם. היום מרת עולם, זאת אומרת זה שייך לכולם, אבל ניסן זה של עם ישראל. החודש הזה לכם, חוץ ממה שלמדו החז"ל בעניין של לכם, אבל יש פה דבר שהוא מיוחד. מיוחד הכוונה מה ששייך לעם ישראל. בפסיקתא כתוב, החודש הזה לכם, לכם הוא מסור. לכם מה הכוונה? אני מוסר לכם את החודש, כמו את הבחינה של החודש. החודש זה הזמן, ההתחדשות של הזמן. כאילו שהלבנה וכו'. המריבל, משל למלך שהיה לו אורלוגין, היה לו שעון, אורלוג', אורלוגין, וכמה שעמד בינו, מסר לו אורלוגין שלו, אז רואים בבא מצווה, זה לא חדש, פעם היה נותנים מתנה לבא מצווה, שעון. אז גם ריבונו של עולם נתן לנו שעון. כך ריבן מדמה את העניין של מסו לכם. מה אתה נותן לנו? לא נותן לכם משהו, אורלוגין. נראה מיד מה הכוונה של ריבן. אמר רבי יוסי בר חנינא, למלך שהיה לו שומרה. שומרה, שומרת, יש לשון אחר שומרים, וכיוון שעמד בנו מסר לו שומרה, שומרת. אמר רבי יהא, למלך שהיה לו טבעת. וכיוון שעמד בנו, הכוונה עמד על פרקו, נתן לו טבעתו. כנראה זו חתימה שלא רק של צ'קים, אלא גם של החלטות של המלוכה. אמר רבי יצחק, למלך שלו אוצרות ומפתח לכל אחד ואחד, וכיוון שעמד בנו, מסר לו מפתחות של האוצרות. אמר רבי חייא בר אבא, למלך שלו כלי אומנות, כלי אומנות. וכיוון שעמד בנו, מסר לו כלי אומנות. ורבנן אמרה, כל זה חז"ל, כל אחד אמר את הרעיון שלו לגבי זה לכן, לרופא שהיה לו נרתיק של רפואות, תיק של רפואות, כן? וכיוון שעמד בנו, מסר לו את נרתיקו, נתן לו את תוכנית הרפואה, איך לרפות בני אדם, נתן לו את הנרתיק של רפואה. בדי שבכל מאמר או רעיון של חז"ל, יש כאן עניין אחד, אבל כולם פונים לכיוון אחד. והוא, יש משהו מיוחד אצל המלך, של זה ריבונו של עולם, שעד עכשיו לא שייך שייתן לאף אחד, ועכשיו משתף את הבן שלו, עמד בנו על פרקו, דהיינו הגיע למוחין, מה שנקרא מוחין דגדות. דרך אגב, גם בבא מצווה, אמרתי את הדוגמה של השעון של בבא מצווה, זה לא בכדי, זה גם כן מוחין דגדות. כשאדם מקבל מוחין דגדות, אז מקבל הכוונה יצאת מצרים, כשיצאו בני ישראל, אז קיבלו את המוחין דגדות. ולפיכך זה מצווה ראשונה, אז מצווים, זה מצווה עושה, שמקבל את המוחין כדי לקיים את המצוות, ולכן הוא חייב. על כל פנים, אני רוצה להתמקד בעניין של אורלוגין. היות שהשעון, כמו הזמן, החודש, אז אנחנו יודעים שהשנה יש שנה ימים. שנה ימים, 355. האמת, קצת פחות, 354, נקודה, רמב"ן מימוניד, הוא מציין בדיוק את ה... שאחר כך בנאזה, נאזה בארצות הברית, החקירות שעושים באסטרונומיה, אז ראו ממש מה שכתב הרמב"ם, זה בדיוק, זה בפסיק, שמונה ספרות אחרי הפסיק, כן?
דיינו כמה בדיוק המהלך, כמה הוא עושה המהלך של, של הירח, וזה מה שקובע כביכול, יש מה שנקרא שסע ימים, שזה השמש, זה, ביחס לשמש זה 365, ובלבנה זה 355. ההבדל ביניהם זה 10 ימים, ולכן כל 3 שנים אנחנו מחזיר, הכוונה, משווים את, את מה שנקרא את, את הירח ואת השמש, מאבדים 10 ימים כל שנה. אז 10 ימים כפול 3 זה 30 יום של אדר ב' שאנחנו בכל 3 שנים, כדי שפסח יהיה בכל זאת באביב ולא בקיץ או בחורף. אגם שחזל אומרים, היא חוכמתכם, שכוכנת תנו את החוכמה, מהי חוכמתכם, הכל הגויים? זה סוד העיבור. זאת אומרת, העיבור, הכוונה, זה הסוד של הלבנה, או יותר נכון, החיבור. החיבור הזה, איך מתעבר הזמן. למה, זה עניין של העיבור, הזמן, הכוונה, לפני שהוא בא לעולם, לפני שבא, למשל, כל 30 יום, או נגיד עכשיו, 29 ימים, או 30 יום, תלוי בחודשים, לפני שהם באים, אז קודם כל נמצאים בעיבור. כמו שאישה, יש לה התינוק בבטן, ועכשיו, הלבנה שנראית, אז זה כבר לידה. לידה. אז הלידה, וכמו 7 ימים היא תחת אימו, כך הספרדים, לפי הארי הקדוש, לא מברכים ברכת הלבנה לפני 7 ימים. רק אחרי 7 ימים. 7 ימים היא תחת אימו, כמו שהתינוק נמצא 7 ימים תחת אימו, שמיני ירצה קורבן. כך, רק ב7 ימים שלמים, כן, דרך אגב, השבוע, מוצאי שבת, רק בשעה 8, אז מסתיימים ה7 ימים שלמים, לא לסבק את הלבנה ב6, הכוונה בצאת הכוכבים כשרוצים את הכנסת, למי שרוצה לדייק, כמובן, אז 7 ימים לפחות, כן, 7 ימים שלמים. טוב, אגב, הולכי כל זה, נעזור לענייננו. המצווה הזאת שהכבור נותן לעם ישראל בתחילת דרכם, כבר רמוזה בראשית ברא אלוקים את השם את הארץ. אמר רבי יצחק, אולי מוקים את הראשי הזה, היה צריך להתחיל בחודש הזה לכם, ראש חודשים. ולמר בראשית, כוח מעשה וגיד לעם הוא לתת להם נחלת גויים. לא מצא כמו לתת לנו איזה ארץ רק בעייתית. איך כתוב? את העמל גויים, יירשו. ויתן להם ארצות גויים, ועמל לאומים יירשו. עמם לאומים יירשו. אנחנו ממש סובלים מאוד בזה. שנחלת גויים, בשביל מה צריך נחלת גויים? לך איזה ארץ שם במקסיקו, לא יודע, שם פנוי מכל מיני בעיות, לא, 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 ארץ 7 עממים, לא רק עם, 7 עממים, 7 תחתונות, 7 תחתונות, 7 אומות שכולם מבטאים את כל 7 תחתונות, 7 ספירות של הבריאה, כל מה שנמצא בבריאה נמצא אצל, השבעה התעממים האלה, ואחר כך יש 10 התעממים, שהם הכחב, שהם קטעי חוכמה ובינה לעתיד לבוא. אז קודם כל, עוד לא השלמנו עם 7 התעממים. את התמונה של 7 התעממים. יכול להיות שהחרמון זה בא, זה קצת בא בגדר של הכחב, של ה3 ראשונות. אבל למה צריך כל כך לסבול? כן. עמל לאומים, העמל הזה של הלאומים, של הגויים, אנחנו צריכים לסבול את העמל לאומים, יירשו, זה הירושה שלנו. כמובן שפה יש חיבור עצום מאוד בין אומות העולם וישראל. אומות העולם, כמו שמעתי, זה תשרי, זה בראשית. באלף תשרי נברא העולם, היום הרת העולם. אבל מיד שואל רבי יצחק, איך אפשר? הרי התורה זה בשביל ישראל, מה אכפת לנו עכשיו שיש כוכבים ויש שמש ביום רביעי, ביום חמישי? הרי החודש הזה לכם ראש חודשים, זה עם ישראל, פה מתחיל, פה ראשית תבואתו. אבל גם בבראשית יש רמז של ראשית תבואתו. הזכרתי פעם את התיקוני זוהר שאומר שיש שתי ראשית, בראשית, בית ראשית. יש ראשית המגולה, וראשית המחוסה. ראשית המגולה יש ראשית שנסתרת, זה הכתר. ויש ראשית המגולה, זה החוכמה,
ראשית חוכמה זה החוכמה של הקודש הבריך הוא איך שהוא ברא את העולם. איך ברא את העולם? האור. אחר כך הרקיע, אחר כך הבדיל את המים ומים, אחר כך הארץ, תת שארץ. זה הסדר של החוכמה. אבל יש, זה המגולה, יש למעלה מזה ראשית אחרת, וזה ישראל. וזה, גם שישראל זה בבחינת סיום הסוף, אבל סוף מעשה, מחשבה תחילה. סוף התורה, בסוף התורה כתוב, ביד, וכל יד חזקה שעשה משה לעיני כל ישראל. אז זה סוף המעשה, במחשבה תחילה. הוא נמצא במחשבה תחילה, דיינו לפני המחשבה. המחשבה מגולה, זה הבריאה הזאת. יש קופים, יש קופים, יש חזירים, יש חזירים, יש ישמעאלים, יש גם ישמעאלים, יש סינים, יש סינים. זה הכל זה נכלל בראשית המגולה. וכל זה יש תכלית, חד שלום, בלי זלזול של שום דבר. כל חלק יש לו את התפקיד בגילוי של החוכמה שלו. זה החוכמה שלו. אבל יש מה שמסתתר מאומות העולם. ולכן אנחנו אין לנו מקום פה. אין מקום פה לעם הזה. לכן צריך בכל זאת יירשו, ועמל לאומים יירשו. ועמל לאומים יירשו. אז צריכים את נחלת גויים, כוח מעשיו. כוח מעשי גידעמו, לתת להם נחלת גויים. שהנחלה הזאת היא בעצם רומזת לכללות הבריאה. שבעת עממים, כמו שאמרתי, זה הזאת. הם כללו את כל הבריאה כולה. ולכן כאן, לפני שאנחנו נכנסים, שבכל זאת צריכים ארץ, אנחנו לא יכולים לחיות במדבר, שהרי יהרגו אותנו וישחטו אותנו, והגם שיכול להיות במדבר, אפשר ליצור, להיות יוצרים של חוכמה, של תבונה וכו', לא, לא משובדים לפוליטיקה ולמפלגות וכו', אמנם, אי אפשר להתקיים כל כך. אז בכל זאת צריך איזה בסיס. אבל זה הרבה יותר מזה. ארץ ישראל זה המלכות שכוללת את כל הזין תחתודות, כידוע. ואין אלוקיך בא, במלכות, בשכינה. ארץ חמדה. זה הכרוכו יש לו חמדה. זאת אומרת, מה זה חמדה? זה הנוגבה שלו. זה בחינת הנוק. המלכות שכוללת את הזין תחתודות. אבל לפני ש... נכנסים לתיקון המלכות, שנקראת תיקון מלכות או התברך. אתה צריך את הפעולה שנקראת הקו. מה זה הקו? הזמן. הזמן. איך נעשים המאורעות לפני שיוצאות לאור, כמו שלמדנו רעיתים, אז יש הכוח המוליד את הזמן. מה זה הכוח הזה? זה מה שאומר המדרש שהזכרנו. משל, אבל זה לכם. הוא נותן לנו את ההתחדשות של הזמן. המריבה למלך שהיה לו אורלוגין, וכיוון שעמד בנו מסר לו אורלוגין. נותן לו את השעון. או יש כאן יותר מזה טבעת. טבעת זה גם כן הטבע. זה גם כן יש לו כלי אומנות. נתן לו את כלי אומנות. כמו אתה פותח וסוגר, זה המפתחות של האוצרות. כל זה, זה הרפואה. מקדים רפואה למכה. נותן לו נרתיק של רפואות. אבל כל זה בא, רוצה לרמוז לנו דבר אחד. לנו דעתי, זה מה שלמדנו אצל הרמח"ל, שבעצם ההנהגה, הקדוש נתן לנו את הסוד של ההנהגה. כי החוק לישראל הוא. כי החוק לישראל הוא. ריבונו של עולם נותן לנו בעצם את הסוד, איך הוא מנהיג את העולם. וזה בעצם העניין של דעתו של הקדוש ברוך הוא, מגלה לנו, ודאי שהתורה, על ידי המצוות והמעשים שכתובים בה, רומזת להנהגת העולם. וזה בעצם אורלוגין, כלומר, מי עושה את הזמן? זה אנחנו. אנחנו שקוראים את הזמן. לפי המצב העקום או הטוב או הפחות טוב שלנו, אז ריבונו של עולם הוא קובע איך יהיה החודש הזה לקדם אותנו, וכך גם כן מתקדמת הבריאה לפי ההסתכלות הזאת של ריבונו של עולם. למשל למלך שיש לו בן, אבל המלך יש לו הרבה בנים.
לא, אבל יש לו בן שהוא קובע איך יהיה החודש הזה. איך יהיה החודש כולו. ולכן, בתחילתו, כן, בתחילת הזמן, זה מה שנקרא ראש חודש, הרי באמת, הלבנה היא עומדת להיראות, והחכמים כבר, במיוחד הלל, כבר קבעו לנו, בעצם שלפי, כי היא חוכמתכם, נתן לנו כבר את הסדר. זה לא רק עניין של חשבונות, של אסטרונומיה, שמגלים לנו חכמים, אלא גם כן את התוכן ואת החלקקים של כל הזמן, הקדוש ברוך הוא מעביר לנו. כלומר, לפני שעומד להיות כל העתים האלה של הזמן, ריבונו של עולם מוסר לנו את ההתחדשות של כל המאורעות בזמן. וזהו בעצם, אפשר לומר, המצווה הראשונה. ואולי המחלוקת הגדולה של רבי יצחק רוצה לעורר אותנו, מה בעצם קדם למי? האם הזמן או המקום? ובאמת זה בחד המחתה מחתינו. זאת אומרת, כשאומרים, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, השמיים והארץ זה כבר מקום, מדברים על מקום. ואחר כך מדברים על עניין של שמש, ויברא אלוקים את המאורות בימי הרביעי, את המאורות. אז אחר כך באה מאורות. אבל איפה עומדים כאן ישראל? האם ישראל זה עניין של זמן? יש השתלשלות. אז ישמעאל קודם לישמעאל, קודם ליצחק, עשיו קודם ליעקב, וכו'. זאת אומרת, שלפי הזמן האנושי, אם אפשר לומר, הוא הזמן למאורעות הזמן, אז דווקא ישראל הוא תמיד בא בסוף. ואחריו בא אחיו. חז"ל אומרים, ואחריו יצא אחיו, וידו אוכל בעקב, אין מלכות של זו נוגעת בשל זו. אפילו כי אם לא נימה. זאת אומרת, וימלוך, וימלוך, וימות, וימלוך, וימות, ויקום תחתיו, מלך הדר, ושם אשתו מתה בן. עד שמגיעים למלך הדר, משיח, הוא רוצה קודם כל כמה מלכויות שקודמים לו, בלה בן באור וכו'. בכל זאת, גם בזמן הזה שנקרא העלם, זאת אומרת, בזמן שנמצא העניין הזה של המלכויות השונות ומשונות, זה לא נכון לחשוב שבעצם אנחנו אין לנו חלק בזה בנחלה, ואנחנו צריכים להיסגר ולסתם את הפה ולחכות לשעה שלנו. כל זה היה נכון עד יציאת מצרים. וימררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים. ואז עם ישראל אין לו מקום, כביכול, לא רק מבחינה גיאוגרפית, אבל בשום פני אופן, לא זכות דיבור, אין שום דבר. אבל בשעה שיש יציאת מצרים, אף על פי שחטאנו והיה יגאל הזה וכו', לא עכשיו שקיבלנו ודבר אלוקים, משה, דבר אל בני ישראל, כן? ואמרת להם, החודש זה לכם, קיבלנו את המצווה. אז הוא גם אומר, יצאנו כבר מן הגלות. יצאנו כבר במצווה הזאת. אנחנו עוד במצרים, כן? ראש חודש ניסן, אנחנו במצרים, אנחנו עוד לא יצאנו ממצרים. בט"ו בניסן יצאנו, כשהלבנה כבר מלאה, ויש שם מילוי. ועכשיו, רק שלא יהיה רק מיעוט הלבנה. צריך להישאר במילוי הזה. אבל כבר בראש חודש, כבר יכול מראש חודש, כן, יכול מראש חודש. הקנת הגדה של פסח, אפשר כבר לצאת ידי חובה, כבר מראש חודש. היות שכבר התעורר כאן העניין של הטלה, של הקורבן פסח וכו', שיש, נסיים אולי בדבר אחד, שמקשר את כל המצוות האלה, שגם העניין של המילה, ומעלה בדם החי וקורבן פסח וכולי, אז ראיתי בזוהר, ומוזכר גם כן בשפת אמת, שמצד קורבן פסח, שהקדים הכתוב בחודש הזה לכם, כי מילה פסח הם שתי מצוות, החמורים שחיים עליהם כרת, זה המצוות היחידות, עשה, ש...
יש הרבה לבים שיש בהם קרת, אבל בעשה יש מילה, ומי שלא עושה מילה חייב קרת. מי שלא אוכל קרת פסח חייב קרת. ומצוות ראשונות שהקדימו לכל התורה והמצוות, ומילה ראינו שהקדימה, כבר מבוא מבינו, כן, להסיר את העולה, למה, שבהם בעצם, אז יש כאן שני דברים, יש הקדושה של הגוף, שעל ידי עשת העולה, אז אין אחיזה של הסתרה אחרה בגוף, ויש הקרבת פסח, וכשהוא שר העולה והגשמות בכל העולם, הכוונה בפסח, בקומן פסח, התלה, מי שיודע קצת מה שנקרא זודיאק, את הצורות של המזלות, מה שנקרא, בציור שעושה לבנה, יש ציור שמצטייר כביכול בקווים, אז יש דמויות כאלה שנמצאים במזלות. התלה, שהוא ניסן, הוא הראשון בעצם. החודש הזה לכם, ראש חודשים, הוא המצטייר הראשון. והוא רומז להתחדשות גם כן של הטבע. דיינו שהכבש מתחיל להוציא את השערות, את הצמר שלו. האדמה מתחילה להוציא כבר את הראש ניסן, הרואה אילנות מלבלבים, כן? אז כבר יוצא מברך, כן? זה ההתחדשות. יש כאן לבלוב ותחילת היצירה מתחדשת. וכמו שכותב הרמב"ן, אז אנחנו צריכים לשחוד את התלה כדי לראות שבעצם שאנחנו לא תחת. אל תחשוב שעכשיו הגיע הזמן של זה ואז אתה תחת ההתחדשות. לא, לא הוא מסור לכם, לא אתם מסורים לו. בקוצ'יבוני, החודש הזה לכם, הוא מסור בידכם, ואין אתם מסורים בידו. כלומר, אל תשעבד עצמך למאורעות הזמן. זה שהיית תתלה. ברכות מוסיף, מעשה ברבי חייא הגדול שעלה ירח, ערב ראש השנה, והלכו הספנים, לאורו מהלך שלושה מילין, ראה אותו רבי חייא, נטל צורות ועפר והיה זורק על הלבנה. מחר אנחנו מבקשים לקדשך, ואת עלית כבר, מיד נבלע במקומו. כלומר, הם כבר קבעו חזל שמחר זה ראש השנה, והלבנה התחילתה לצאת, להתגלות. אז הוא זרק עליה אבנים. הלך מה לעשות עכשיו. אנחנו עוד הגיע הזמן. כמו שכתוב, אלה מועדי עד מקראי קודש, שתקראו אותם. את תקרא אותם, אלא אתם. כמו אתם קובעים את הזמן. אז יש, אולי ונסיים בזה, יש זמן בעצם שלא תלוי בנו. זה תלוי בלבנה, זה ובשמש, המאורות שכמו קבע ברקי השמיים, של מועדים, לזמנים ומועדים. זה זמן הכללי. אבל יש הפנימיות של הזמן, התרופה של הזמן. זה מה שמוכר זה ברבנן אמרי לרופא שאלו נרתיק של רפואות, הוא מסע לבנו. זה התרופה של הזמן, זה התיקון של הזמן. ולכן המצווה, המצוות בכללותם, כן? והמצווה הזאת, בפרט, היא באה להראות לנו שבעצם שהמעשים שלנו, הידיעה שלנו, התורה שלנו, המצב של האומה, המצב של הפנימיות, לכן אנחנו צריכים להתפלל על חכמי ישראל בראש חודש, בהכנסת חודש. יש תפילה מיוחדת על חכמי ישראל, שידעו, שהבינו, שהשיגו בני שכר, יהודי עיתים, שהם החכמים, שיהודי עיתים, שמבינים את העיתים, להדריך אותנו ולכוון אותנו. ולכן, דווקא החודש, בעניין של החודש, לפני שהחודש מתחיל להוציא את הלכלוכים של העולם, למה הרי בכל זאת, כל מה שנולד, נולד לי ממה שהוא עבר, כן? אז אנחנו מקדים רפואה למכה. על ידי הקידוש שאנחנו מקדשים, ואז השירת ימים, בעצמם זה עוד לא נעשה שום דבר. ולכן יש דווקא שמדקדקים דווקא ביום השביעי של הלבנה, אבל על כל פנים, כל אחד כמנהגו, העיקר הוא שצריך לתפוס את הרפואה, שצריך להבין את הייעוד של עם ישראל. חוק כחוק לישראל הוא. החוק הזה של הזמן, שכבר חקק, הוא נתן לעם ישראל את האפשרות הזאת לנווט את הספינה. לנווט את הספינה, בשעה שיכול להיות שהמאורעות עושות שהיא עומדת להישבר. לא, אלא נתתי לכם.
נתתי לכם את החוקים ומשפטים טובים כדי להאמין ולתקן ולהמשיך את הדברים הסבם. וזה בעצם האורלוגין, זה הסוד של האורלוגין שנתן המלך לבנו, ברוך לעולם, אמן ואמן.